אשר, אתה גם לא עושה לי חזרה. אני שואל אותך שאלה, אתה ומה? היו פתקים. מה? מה אמר? מה יש? אתה לא מסביר לי את החול ומשחק השנה, אני לא זוכר כלום, מה? מישהו פה זוכר? אני זוכר. אל כתבתי, אתה מוכן את ההומו. מה, אתה זוכר משהו טיפה? לא יודע כלום. לא זוכר כלום, מה? אני צריך לעשות חזרה. ליאור אמר שהוא זוכר, אז אני גם אמרתי. אני זוכר את החומר. אתה עכשיו מה ביקשתי. גנדי סטרינסקי. אבישי גל. נקירה. מה? תגיד, מה אכפת? אני לא מעלה, תגיד. אין לי בעיה, תגיד. אני אגיד לך, אתה מוכן להיות בשקט עכשיו. אתה אומר לכם שאני מפריע לך, אתה לא מבין כלום. מוכן להיות בשקט. תהיה בשקט. אתה רוצה לדבר איתי בסוף השיעור. לא רוצה לדבר איתי בסוף השיעור, אני מבין עכשיו. תהיה בשקט עכשיו. תהיה בשקט. מה אתה רוצה איתי בסוף השיעור? אני לא מבין עכשיו, מה? אתה לא מעניין אותי כרגע, אתה מוכן להיות בשקט? אתה לא מעניין אותך. אתה יודע מה? סמנטיקה. סמנטיקה. אם אתה חושב שאתה בשיעור פרטי, יש לך טעות. לא שיעור פרטי, אמרו פה לא מבין. טוב, אני מצטער. תדבר איתי לעצמך. אני לא מבין. אתה מתחילת השנה מפריע, ואתה מדבר על זה שאתה לא מבין. לא מבין. באתי ללמוד, אני לא מבין. אחרי זה תגיד, אני לא מבין. אוקיי, זה החוצה.